ברוכים הבאים למועדון העברית של קימי ויעל. והיום נדבר על חברה חולה. היי יעל, איך את מרגישה? יותר טוב? קצת יותר טוב, אבל אני עדיין משתעלת. יש לי כאב ראש, אני חושבת שיש לי קצת שפעת. מתי היית אצל הרופא? הייתי במרפאה אתמול, כי היה לי חום גבוה. כמה חום? 39 מעלות צלזיוס. הרגשתי ממש חלשה, אבל לקחתי כדור להורדת החום, עכשיו יותר טוב. מה אמר הרופא? הרופא אמר שאני צריכה לנוח, לשתות תה עם לימון, ואם יש חום גבוה שוב, אז לקחת תרופה. כשאני חולה, אני גם משתמשת בתרופות סבתא. תרופות סבתא? כן, תרופות של פעם. למשל, בצל ושום חי. או מים ולימון. גם כמובן, מרק עוף. גם טעים וגם טוב לבריאות. מרק עוף, הפניצילין היהודי. אל תשכחי קניידלך ושקדי מרק. כן. קימי, תודה על כל העצות הטובות. תרגישי טוב, יעל. תודה, אני בטח אהיה בריאה בצ'יק צ'אק כבר הערב.